ערב טוב וברוכים הבאים לערב שוקולו ירושלים, שארגנה עמותת עיר עמים לקראת יום ירושלים ה-47 שיחול ביום רביעי הקרוב. הערב הזה שיתחיל מיד יוקדש כולו לבחינת ההשלכות של היעדר הסדר מדיני על העיר ירושלים, נוכח מה שנראה בשבועות האחרונים כי קריסתו של מסע ומתן מדיני נוסף בין ישראל לפלסטינים, שהוביל הפעם מזכיר המדינה האמריקאי ג'ון קרי. למרות שסיכויי ההצלחה של שיחות אלה היו מוגבלים מראש, הרי שכל מסע ומתן מביא עמו ציפיות ומחדד עמדות, וכל קריסה של מסע ומתן מעמידה את שני הצדדים במצב חדש, בדרך כלל מורכב הרבה יותר. גם במסע ומתן הנוכחי ירושלים הייתה תמיד ברקע, כסוגיה שנמצאת בלב הסכסוך ובלעדיה לא יכול להימצא פתרון. בערב הזה ננסה לברר לאן פניה של העיר, בהיעדר הסדר מדיני שייתכן וילווה אותנו גם בשנים הבאות, ותחת נסיבות אלה כיצד תיראה ירושלים בתום העשור הנוכחי. נעשה זאת באמצעות שלושה דיאלוגים בין ישראלים לפלסטינים, לכולם יש קשר הדוק, מורכב ולעיתים רגשי עם ירושלים. הדיאלוג הראשון שכותרתו מתכננים חזון לעיר, יהיה בהשתתפות פרופסור עומר יוסף מה-IPCC, המרכז הבינלאומי לשלום ושיתוף פעולה אזורי, ומר דן רותם ממרכז דניאל אברהם לשלום במזרח התיכון. הדיאלוג השני יעסוק בשאלה האם ירושלים היא שהכשילה את המסע ומתן המדיני שהוביל ג'ון קרי, והשתתפו בו יהודית אופנהיימר, מנכלית עמותת עיר עמים, ואשרף אג'מי, לשעבר השר לענייני אסירים ברשות, והוא מקורב למסע ומתן. והדיאלוג השלישי והאחרון, תחת הכותרת קולות ירושלמים על עתיד העיר, בדיאלוג הזה השתתפו חווה שוורץ, מורת דרך, מעמותת עיר עמים, וזיאד אבו זיאד, זה לא זיאד אבו זיאד שאתם חושבים, זה הפתעה, ממייסדי תא וואטן באוניברסיטה העברית. מהדור הצעיר ננסה ללמוד על מגמות, תרבויות, חברתיות ופוליטיות עתידיות במצב של המשך קונפליקט. וקצת אינפורמציה בין הדיאלוג הראשון לשני, אנחנו נצא להפסקה קצרה בת רבע שעה, תוכלו להתכבד בקפה ואנחנו נודה לכם מאוד אם תדייקו. הערב הוא גדוש וכל דקה חשובה. אז מתחילים, אני מתכבדת להזמין, שנייה, את פרופסור יוסף עומר. ואת מר דן רותם. פרופסור יוסף עומר הוא מתכנן פיזי במקצועו ואחראי על עבודת השטח של צוות התכנון הזוטר ב-IPCC. בנוסף הוא מכהן כפרופסור באוניברסיטת אל-קודס, ומר דן רותם הוא חוקר בכיר במרכז דניאל אברהם לשלום במזרח התיכון, מומחה לגבולות ולגיאוגרפיה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. טוב, אמרו לי להתחיל עם דן, אז אנחנו מתחילים עם דן. טוב, דן, בעבודתך, בעבודה שאתה עושה, אתה מדבר על ירושלים, עיר עם גבולות, בניגוד למודל אחר שיש, ועליו ידבר פרופסור יוסוף, שזה בעצם עיר פתוחה. אז אני אשמח אם קודם תציג את המודל הזה. ויש לך 7 דקות. שבע דקות. גם לך. יש גם מיקרופון? יש שוויון פה ב... שבע דקות מתקליות, טוב. האמת שהנחתי שיהיו קצת דברי פתיחה עם יותר תוכן בפאנל שלפניי, אז הקונטקסט יותר טוב.
אבל בכל מקרה, אז אני אנצל את זה קצת פחות למצגת ויותר לשתי מילים כלליות. כשאנחנו מדברים על חזון של הסדר קבע ישראלי-פלסטיני, אז יש עוד כאלו, אני חושב, שמדברים על איזשהו שלום של ביחדנס, של מאיזשהו חיכוך, אנחנו נגיע לאיזה משהו אחד, ואין כמו ירושלים, חזון של עיר מאוחדת לנצח נצחים, של העולם לא תחולק, מילה אחת. וכמובן המתח שנוצר בין זה לבין הסדר קבע, מכיוון שהמחיר של הסדר קבע הוא ברור, חלוקה של העיר, בוודאי חלוקה פוליטית של העיר, בין שתי האוכלוסיות שיושבות פה ושני הלאומים שיושבים פה. ההסכם הזה, בכלל ההסכם הישראלי-פלסטיני הוא הסכם גירושין, הוא לא הסכם של ביחד. זה שני עמים שלא רוצים לחלוק את אותו מרחב פוליטי בוודאי, גם לא את אותו מרחב גיאוגרפי, והחלוקה היא בגדול, המחיר שלו ברור, פחות או יותר קווי 67 עם חילופי שטחים בין שני הצדדים, חלוקה של ישראל ההיסטורית, או פלסטינה ההיסטורית, פחות או יותר 78% לישראל ו-22% לפלסטינים. ובקונטקסט הזה של הסדר גירושין, יש לנו גם את סוגיית ירושלים, שהיא גם חלק מסוגיה טריטוריאלית, כיוון שיש בה ממד טריטוריאלי מאוד מאוד בולט, ומצד שני היא גם סוגיה קצת בפני עצמה. ועם הדברים האלו, אני כמובן אציג כמה קונספטים שאנחנו עובדים עליהם במסגרת העבודה במרכז של דני אברהם שיושב בוושינגטון, אני בארץ, רק כמה קרדיטים, רק לוודא שאני לא פספס. הרבה מהחומרים פה הם גם שייכים כמובן לנספחים הירושלמים של יוזמת ג'נבה, שעשו חברת אדריכלים שקוראים לה סאיה, והם מתמחים בפתרונות של הסדר שלום. גם הרבה דברים שייכים לדני זיידמן בעמותת ירושלים דלמטה. ועם זה אנחנו ממשיכים בסך הכל. אגב, האתר שראיתם פה קודם, ispeacepossible.com, גם מכסה הרבה מהדברים האלו. תוכלו לגשת לשם. כמובן האתגר של עיר אחת, אבל שתהפוך לשתי בירות, או לפחות זה החזון. רק קודם כל קצת אוריינטציה גיאוגרפית במרכז, אתם רואים את בעצם את חומות העיר העתיקה, ירושלים, בוא נאמר, דלמעלה, לפחות ירושלים ההיסטורית מרוכזת כמובן בעיר העתיקה ובסביבותיה הקרובות. הקו המוניציפלי של ירושלים, שאנחנו בתור ישראלים הכרזנו עליו חד צדדית ב-67, שאתם רואים מעבר לזה, אין בינו לבין קדושה שום דבר. הקדושה הגיעה על ידי פוליטיקאים הרבה יותר מאוחר. השאלה הראשונה כמובן זה האם ניתן לחלק את ירושלים. כמו שאנחנו רואים פה את הפריסה הדמוגרפית בכחול יהודים, בירוק ערבים, אז כמעט 200,000 יהודים חיים במזרח העיר, בשטחים שסופרו אליה החל מ-67, רובם המכריע, כמעט כולם חיים בשכונות די הומוגניות, שהן לא רק הומוגניות יהודיות, אלא גם רובן המכריע, מלבד פסגת זאב ונווה יעקב, הן המשך ישיר של מערב העיר והשכונות היהודיות שם כמובן. מה שמאפשר לנו בעצם להעביר קו גבול לפי הפרמטרים של קלינטון, שהוצגו לראשונה בשנת 2000, שמה שיהודי הוא תחת ריבונות ישראל, ומה שערבי הוא כמובן תחת ריבונות פלסטינים. קו הגבול שאתם רואים למעלה ומפריד בעצם בין יהודים לערבים, הוסכם עליו ביוזמות אזרחיות, יוזמה אזרחית, יוזמת ג'נבה, כמובן ב-2003, והוא כמובן עוקב אחרי מתווה קלינטון. אגב, אם תסתכלו, וזה מחוץ למצגת הזו, על המפות של אבו מאזן מתהליך אנאפוליס, או על המפה של אולמרט מתהליך אנאפוליס, תראו שבתוך העיר אין בכלל ויכוח ביניהם. קו הגבול עובר באותו מקום. הוויכוח העיקרי הוא על גושי ההתנחלויות הגדולים מסביב לעיר, השלוחה צפון-מערבית לגבעת זאב, והשלוחה בעיקר המזרחית למעלה אדומים, והחתימה הטריטוריאלית שלהם. שם ההבדל הגדול, אבל בתוך העיר כמעט ואין הבדל. אני ארוץ קצת הלאה. כמובן, בשביל לחלק את העיר, אנחנו מאמינים גם, ואני חושב שאני משקף פה את ה-conventional wisdom, לפחות של כל הישראלים שעוסקים ברצינות בהסדר קבע, שהחלוקה היא לא רק חלוקה פוליטית, היא תהיה גם חלוקה פיזית. בכל מקרה, ברוב העיר.
האתגר הוא כמובן איך להימנע מחומת ברלין שתחצה את העיר, איך לשמר איזשהו מרקם חיים שפוי, ואיך לווסת בעצם תנועה של אנשים וסחורות אל מעברים מוסכמים. סלייד הזה אני אוהב להראות, רק להזכיר כמובן שאנחנו בסך כל הסכסוך הזה הוא לא רק על מפות, הוא נמצא במרחב, ולכן פתרונות מרחביים הרבה פעמים משמשים אותנו. נרוץ קצת הלאה. בעצם פה הפרדנו שמאלה וימינה את העיר העתידית, משמאל העיר הישראלית, שהיא בעצם תהיה עיר ספר, עיר קצה, היא בעצם תהיה העיר הכי מזרחית, לפחות בחלק המרכזי של מדינת ישראל שלאחר הסדר קבע, ומצד ימין העיר הפלסטינית, אני לא בטוח שאתם רואים בצבעים כל כך את המרקם האורבני שהולך מדרום בית לחם דרך מזרח ירושלים על קודס ועד צפון על רמאללה, שזה בעצם עיר אחת מתוך שרשרת ערים שנמצאת על גב ההר. אז השימושים האורבניים הם כמובן שונים. בכל מקרה, קו הגבול שעובר בתוך העיר, רובו על ציר אחד, או כביש 60, שמחבר בין העיר העתיקה לצומת הגבעה הצרפתית, הוא כמובן מציג הרבה אתגרים תכנוניים, במיוחד כי אנחנו לא רוצים ליצור חומת ברלין. כמובן שהאתגר העיקרי הוא ביטחון, העיר ירושלים סבלה הרבה במהלך האינטיפאדה השנייה בעצמה, וכמובן שגם הנושא הביטחוני הוא שלא משנה אם יש מכשול רציף לאורך כל הגבול ישראל-פלסטין, אם אנחנו שמים בו חור של 100 קילומטר באזור ירושלים, אין שום ערך למכשול בשאר המקומות. יש גם אלמנטים כלכליים וחברתיים וסיבות כלכליות למה כן להעביר מכשול, אבל אנחנו אולי נגיע להם אחר כך אם יהיה לנו זמן. בכל מקרה, לאורך כביש 60, כביש 1, אנחנו מדמיינים גבול, שכמובן הוא לא רק פוליטי, כמו שאמרתי, הוא גם גבול פיזי. וחשוב קונספטואל להבין שמי בעצם מערך דרכים משותף, כביש הזה יהפוך להיות בעצם לגבול שמפריד מערכות תנועה, פלסטינים ממזרח וישראל, ישראלים ממערב. האתגר הוא כמובן, ובעצם אני מדלג עוד סלייד אחד, האתגר הוא לא להעביר חומת ברלין, ולכן האדריכלים שעובדים איתנו, סאיה, בעצם יצרו קונספט שהוא מבוסס על דיץ', בעצם על חפירה, שהיא מצד אחד מאפשרת בדיוק מניעה של מעבר חופשי של אנשים וסחורות, מעבר לא מבוקר כדאי להגיד, של אנשים וסחורות, ומצד שני היא אינה מציבה חומת ברלין שפוצעת באופן כל כך נורא מרקם אורבני אחיד. ופה אנחנו רואים חתך פרופיל, אני אחזור רגע לסלייד הקודם, שעליו מולבשות מערכות ביטחוניות שעוזרות לנטר את כל אזור הגבול כמו שצריך. אולי דבר אחרון שני, חצי דקה, דבר אחרון שכדאי לזכור זה שהגבול הוא בעצם לא נורא בבסיסו הפרדה, אבל כמובן שלאורכו יש גם נקודות שמחברות אחד השני, אחת את השנייה, או את הצדדים, כי בכל זאת אנחנו כן רוצים לאפשר מעבר בין המדינות, בוודאי באזור ירושלים, ופה אנחנו רואים מודל שהוא מאוד ריאליסטי על בסיס שטחים פתוחים, באזור צומת האמריקן קולוני שנמצא, ובעצם שם יהיה מעבר הולכי רגל מצד אחד לשני. עד כאן בעצם הנגזרות התכנוניות של הקונספט שמדבר על, על, על הפרדה פיזית גם בתוך העיר. אני רק במאמר מוסגר רגיל שכמובן שהעיר העתיקה וסביבותיה הקרובות, האגן ההיסטורי, יקבלו טיפול אחר. לא נעביר הפרדה בתוך העיר העתיקה, אלא שם הרעיון הוא לעבוד מסביב לעיר. תודה דן. אז אם לא חומת ברלין ואם לא גבול, אז מה כן? פרופסור יוסף עומר תכף יספר לנו על בעצם חזון העיר הפתוחה, המודל של העיר הפתוחה. ו-please can you tell us about the open city model? Hi. Salam, shalom, whatever you want. We should be a multilingual city and a multi-religious one. Thank you, Dan, for all these interesting maps. He saved me to make maps, so I decided to make pictures which may inspire or trigger, instead of our fears, our hopes.
They may disappoint us, but I hope they can push us further. By designing the cover, it was a picture, so I didn't know how to write on it. Then I came up with this colorful yellow, so you can read it. But it sounds to me like a marketing. Usually when you market pictures, yellow is recommended. And here it says, Open City of Equals, a capital of two states. From exclusionary policies towards a synergy of assets. Dan talked clearly about the possibilities of separation and as if he wants to foster the status quo in concrete. I agree with that and I understand it. If you want to do it, you have to do it like that. And I think Saya did also interesting work. The other cover was for me, I chose this, but I was told by marketing people that if you want to sell an idea, don't start negative. It's too dark, it has soldiers, it has Arabs in that hole. So I said, what the hell, but I wanted to share it with you and to be frank. I started with this and said, no, that's not the way. But in the same time, we stay in front of this dilemma. Interesting pictures, great postcards, but is Jerusalem really the city of peace or of the peace process? And I really believe that there is a difference between both. Because the peace process have been used from our point as point of view as Palestinians as a kind of conflict management, but didn't care for conflict resolution. And that was a serious fault. It was just based on fear, security, maybe, but I think it also was interested in land grab and control. So the tranquility of the postcards and versus the everyday reality of ethnic urban war, which we feel it every day as Palestinians, and the struggle of holiness, which is plaguing us lately. So I wanted to present you with some pictures from the other side. The holy city doesn't look so nice and brilliant. It's dilapidating. There is clear discrimination between the Arab areas and the Palestinian areas, and the Israeli areas, you know that. The pictures from our side seems fragmented, brutally amputated between Jerusalem and its other sides. So maybe there is a tendency to connect the neighborhoods on the Israeli side, like Danny also showed in his map. All highways and all roads help that. The other infrastructure for a connected Palestinian Jerusalem is not really available. So as a result, the city is still a site of identification and a site of daily resistance. You can see it in different aspects, even Friday prayer, when they don't allow the people under 40 to come into the mosque. We have serious walls, but walls still have cracks, and we are still playing cat and mouse. While in other places, it's like country to country border. So at a certain time, the image which we were having 10 years ago, which we are giving hope that, you can change it. You can move these concrete blocks and reweave the city, is dying. And here I want really to emphasize the issue of security, that's true, but I'm looking for the security of meaning, constructive meaning that creates identification and doesn't foster alienation. Here, in addition to all the other battles, we have a clear battle on an Israeli housing policy. It's really an ethnic manipulation of geography and demography, at least from our point of view. It promotes Jewish expansion and Jewish apartments that even Palestinians now, it's better for me to find an apartment in Pisgat Ze'ev. It's even much cheaper than staying in Beit Hanina, which reflects how housing policy is affecting really our daily lives. And we have lots of Palestinians who are already sneaking to the other side. While beyond the wall, this is Kfar Aqab, where Israeli controllers cannot go there because they need the army to protect them. Building goes crazy. Chaotic speculation is on the move. 10 floors, 8 floors, etc.
okay, here I don't want to succumb into theory because I'm at the university, but it's interesting to notice that if you want to analyze any urban setting, you have to look at the power which governs it. You have to look at the physical space and the ethnic geography in Jerusalem. But you should not forget at all the lived meaning which injects in us feelings of alienation and identification. Most politicians forget this and they go in dual dialectics between how to govern and how is the space. But what is the meaning of space? I myself believe we are like credit cards. When we pass through streets, we are charged with feelings. It's even unconscious. And that boils in you. It incubates with feeling that come and surprises you. All revolutions, all even the 68, the movement of the students, the Arab Spring were incubation which no government could tell. And it pops up. So I am interested also in the security of meaning and in the sustainability of meaning. Instrumentalization of security, okay. Instrumentalization of security, I know security is important, but don't forget, it's also the security, it should be also the security of Palestinians. Because if we want to think about coexistence, we should look for, I don't want to say equality, but at least equity, where we deal with both at least with the same standards. So fear and anger is usually I instrumentalized, let's say, by lots of Israeli institutions, according to myself, to my understanding. And I think this plays a wrong mechanism. It triggers a mechanism, which is, they call it in psychosociology, deviation amplification. You have something wrong, but you emphasize it by doing the thing. So you won't escape it. You will keep running into that cycle. So what is peace and security if not, according to my understanding, the sustainability of positive constructive meaning, a meaning that promotes identification and not alienation. So looking at Jerusalem post 67, it was really an open capital and an open city and the capital of two states. As we signed Oslo, the problem that with the peace process, we went to a total reversal, a cleansed city of Palestinian institutions. Palestinian neighborhoods are enclaves. You see all these brown areas were belonging to the Merkam, or the tissue of Jerusalem, the dynamic tissue of Jerusalem. Now they are totally isolated. And don't forget the problems which happened there, yeah, which I'm not going now to. So urban fragmentation, dislocation, even you can call it incarceration, urban incarceration, when you think about areas like Shofat refugee camp or Beit Hanina village and the area around it. But anyway, so I think lengthy, unproductive peacemaking at the national level without peace building initiatives at the urban level seriously damaged the real peace process and the meaning it brings to the people. I tried to be quick. Minute. Okay. Here there is a cartoon which says, can you see any hope, can you see any horizon for the peace process, any hope? I say there is hope. And let's imagine, even if you can call me the unrealistic, the dreamer, I hope I'm not the only one. Anyway, I would call for an open city of equals, a capital of two states. Yeah, how would that system work? Dan showed us a very interesting system of separation, which I know and I understand all its aspects, and it makes sense at certain times. But do we want to foster our fears and keep them as they are and remain where we are? Or can we look for a hybrid system of urban governance with special regime of balances that balances sovereignty, control, and shared space, which at the end ends up by two sovereign municipalities, which go according to his model, but with a coordinating system that can manage an open city. And why is that? I think it saves the Israelis from oppressing another regime, another nation. It saves the Palestinians from Israeli discrimination. And I hope it can start an era of hope and identification. Okay. Thank you very much.
טוב, זה נשמע מאוד משכנע וגם מקסים. השאלה באמת אם אנחנו יכולים לחזור למה שהיה ב-67, והאם דן השתכנעת מההסבר של פרופסור יוסוף על כך שהעניין הביטחוני, אולי אנחנו נותנים לו מקום רב מדי ונכנעים לפחדים שלנו. טוב, כמובן שלא השתכנעתי, אבל בוא רק נבהיר משהו. הצגת, אני גם יכול לדבר באנגלית, אם זה יעזור. If you want me to understand you, please. אוקיי. בסדר. שמענו פה סדרה של טענות, grievances, שאני מסכים עם כולם. אני חותם על כל אחת מהן, אבל הן מתארות את המצב עכשיו. כל הנושא של חומת ההפרדה, באזור הזה זה כמובן חומה, והתוואי המאוד בעייתי שעוקב אחר הגבול המוניציפלי, ובעצם קורע את העיר הפלסטינית, אל-קודס, מסביבותיה הקרובות, מהגדה המערבית. וזה כמובן יוצר מכלול של בעיות שראיתם את כולם פה, ואני מסכים עם כולם. כמובן שתוואי הגבול העתידי, the agreed border, הוא יהיה על תוואי שונה לחלוטין. תוואי שבעצם מפריד בין האוכלוסיות, אגב, כפי שהאוכלוסיות מופרדות היום, היום אוכלוסיות לא מתערבבות ככלל, ישראלים לא נודדים לשכונות פלסטיניות, אני לא מכיר כמעט אף יהודי שהולך את ג'בל מוקבר כי בא לו, וגם הפוך, חוץ מנושא התעסוקה, שנוכל לטפל בו בדרכים אחרות. ולכן, אני בתור ישראלי, שאגב, ההסכם נועד להגביר את הביטחון, לא רק לפגוע בביטחון, ואני מקווה ש... the agreement, one of the purposes of the agreement is to enhance security, not to reduce security, for both peoples. You don't want us controlling your city, your Al-Quds. הריבונות הפלסטינית באל-Quds תהיה מוחלטת. Ultimate sovereignty in Al-Quds. באנגלית? Okay. The future of Al-Quds will be determined by Palestinians and only Palestinians. The border will be between Jerusalem on the one hand and Al-Quds on the other hand. And as an Israeli who, you know, wants to serve our interest and our security interest and our economic interest, because if you have a big hole, you cannot separate the coins and you cannot, the custom envelope cannot hold, I mean, it has to be unified. But because I want to serve my interest, I will not accept any obligations on my ability to do whatever I want on my border, except for the old city. And obviously, security is primary. In the immediate term, hopefully, the day the future border, the physical border, comes up, is the day that it starts breaking away. And maybe, ultimately, one day, the two societies can really live with each other without physical barriers between them. But for now, not yet. Not yet. Oh, should I answer him? Yeah. I think we are now even living in an open city where we don't affect each other's. Yani we are not a danger on each other. The city is somehow separated. And I don't know why are we so fascinated by putting borders and losing the chance of creating really a model of coexistence. I think we should try to work on an example where we can see each other. I remember in the 80s at least, I had Israeli friends. Now I don't have Israeli friends. I will be your friend. Welcome. I have some Israeli people which I meet, but there are so many problems on meeting, physically meeting, even if I want to bring my students from Abu Dis to Jerusalem, I wasn't able to do that. Before in the 80s, we were able. They were able of people who are thinking alike between East and the West to meet. Now you don't have it. People in Ramallah are as if they are living in a totally different world. That's why even the misunderstanding of each other is emphasized. And I believe that, for example, in the start of the negotiations,
People were still talking about the open city because we were experiencing it. And Dan is a different generation, it seems, and had the different experience in moving the space, in moving in space. And they are saying no to any connections. I hope that I'm still from the generation that sees, no, we need connections. Because if we invest so much in the separation, we are not creating sustainable peace. Sustainable peace means to break the reason for protection. And I think Jerusalem can work as an example. Separate sovereignty, yes, but I don't see walls. I would see walls around it instead of inside it. I would see a soft border, like the one in the road to Arba Arba Shalosh, to Modi'in. A soft border which can sieve by the Palestinian side the people who are wanted and not wanted, and can sieve also what the Israelis do not want to enter. But I would say we as Jerusalemites, we should start learning tolerance. Jerusalem has so much potentials. I didn't say that, but I'll use it in the... It is the place of three religions. This is not to separate them, I think. It can be a global tourist center for all three. Imagine what does that mean as income generating and job creation, instead of being a marginal city now with a back to the wall. Model of interfaith, trialogue, in pluralism and tolerance also. It can be a global center for quality health. We have lots of Palestinians hospitals. You have very good Israeli hospitals. We have two universities in this city. I think this city can thrive if we combine it and use the synergy of all qualities instead of really dividing it again and making it a marginal city that is hitting the wall, although if it's nicely decorated by architect. דן, אתה, I'm an architect anyway. אתה מצליח להתחבר לחזון הזה? גם השאלה אם אתה מצליח להתחבר לחזון הזה, וגם אם אתה אמרת לא עכשיו, אז מתי כן? כי אם אנחנו הולכים לשיטתך, אז העיר תהיה בסוג של גבול, ולא יהיו אף פעם חיים משותפים, לא נוכל ליהנות מכל המשותף הזה. Okay, a few things. There were a lot of things raised here. Look, the signing of a final status agreement is not the culmination of a reconciliation process. It's the beginning of a reconciliation process. It is resolving the political conflict that exists between the two peoples. And the two peoples, by the way, also live in this city. And if nothing else, then today is a model for why one doesn't work. I don't want to rule you. Not in the West Bank and not in Al-Quds. You will rule yourself in Al-Quds. And in that sense, we will not share the experience. But we don't need to share the experience. We don't share it now. Like I said, Jews by and large lead a secluded life from Palestinians, and Palestinians don't wander into Jewish neighborhoods except for employment elements. Obviously, when we talk about the historical parts of Jerusalem, the religious heart of Jerusalem, that will enjoy a special arrangement, special regime, something very unique will happen in the old city and around it. But as far as, you know, Tuba, Tzur Bacher, and for that matter, Sheikh Jarrah, you know, this is not part of my capital, this will be up to you to decide. Okay, it seems that the ghetto mentality is very strong, deeply entrenched in this scenario. I don't mean to insult, no. I really, because there is also that ghetto mentality maybe by the Palestinians, by some. I can say that in our society it doesn't prevail like that, because we are the losers of closure. So that's why we call for openness. It's not difficult to understand. You already have us beyond a wall, and what about these crazy guys in the Shtachim
and let Jerusalem be also shtachim, just disappear. I feel it sometimes like that. But maybe you have your reasons. I would say something else. But if we don't start it now, if we don't dare, we should separate everything, I agree. We should rule ourselves, I fully support that. It's important for our consciousness and ability to start governing and understanding what does it mean to govern ourselves. Well, that's why I'm saying two sovereign municipalities. Sovereignty should be. You shouldn't tell us what to do in Shuafat. We should do whatever. But I don't need a wall that really creates, that really, let's say, pours the tension in stone. It really petrifies the fear and anger. It separates people. It doesn't. And if we don't give them the chance from now to have at least in Jerusalem as a model where we can experiment. So I say, imagine there is possibility of experimenting with each other, being even at the schools of each other. It won't be start like that. But with an open city, we have the chance. We have the chance maybe more Palestinians live in Pisgat Ze'ev and some Israelis would be welcome to live inside the neighborhoods, but not what's happening now. Who go in the neighborhoods are usually the zealot settlers, which are increasing the tension, conveying oppressive meanings instead of... So I would see a city which really tries to go towards a pluralistic, more tolerant approach instead of what's happening now, a city of a battlefield of ethnic and religious conflict where people are becoming more strict, more extremist, and even poor and dilapidated. טוב, אנחנו ממש קרובים לסיום, אז אני אפשר לך שתי דקות לענות. אני... הרעיונות של פרופסור יוסף עומר זה באופן טבעי פה מתקבלים ביותר אהדה. איך אתה פה בשתי דקות תשכנע את הקהל הזה שאנחנו כן זקוקים לסוג של גבול ולא רק, לא רק בגלל הביטחון, אני מניחה. I'll switch back to Hebrew because now I'm trying to convince to win them. טוב, שתי דקות. תראו, קודם כל, ומכיוון שגם הסטאפ פה היה עיר פתוחה אל מול עיר שיש בה חלוקה פיזית, אז אני לא מדגיש מאוד, אבל כמובן שאני רוצה גם נקודות חיבור. יהיה שיתוף פעולה בין ירושלים לאלקודס, אבל הוא יהיה קרוס בורדר, כמו שקורה בכמה מקומות בעולם, וכמו שיקרה לאורך כל הגבול הישראלי-פלסטיני. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, אין בינינו ויכוח על גבול, אוקיי? הגבול הפוליטי הוא ידוע לכולם בדיוק איפה הוא יעבור. השאלה היחידה זה האם בעצם, האם יורשה לישראל לוודא שיש לה שליטה על הגבולות שלנו? לא, אבל אתם מדברים בשתי שפות שונות, כי אתה מדבר על שליטה ועל גבול, והוא מדבר על חיים. בסדר, אני לא... על יומיומיות. אין שום דבר בגבול הפוליטי, וגם אם יהיה לו reinforcement בגבול פיזי, שיפריע לעיר הפלסטינית לנהל את חייה איך שהיא רוצה, לטוב ולרע. ואותו דבר לעיר היהודית, לירושלים, אנחנו ננהל את חיינו בדיוק כמו שאנחנו רוצים. אבל המעבר בין הערים יהיה מבוסס למעברים מוסדרים. כמו שיהיה, אגב, לכל אורך הגבול הישראלי-פלסטיני. יבוא יום, הערכת המצב, גם הביטחונית, גם הכלכלית, גם החברתית, תהיה כזו שיהיה אפשר להוריד את המחסומים. בשמחה, נוריד את המחסומים. אין עם זה בכלל בעיה. ושוב אני אומר, להבנתי, זה גם המפתח בשביל לאפשר לפלסטינים לקיים מדינה ריבונית, ברת קיימה, ללא infusion, של אינטרסים ואג'נדות ישראליות. טוב, לא הסכמנו, אבל זה לפחות ככה פותח את הראש. ונצא להפסקה. 10 דקות, תחזרו. 8:10.